רואים לכם כאן את הגרסה הישראלית. אז נתחיל עם הדוד סלבדור מחגיגה בסנוקר שהתקשר לנתן זהבי לדרוש את מה שמגיע לו. כן. שלום לך חביבי. אתה זוכר שיש לך אצלי איזה צ'ק קטן? עם מי אני מדבר? מדבר סלבדור. מי? סלבדור. אני חושב שטעית. אז אני מודיע לך מותק שאם עד הערב אני לא מקבל את הכסף במזומן, אני מוסר את זה לטיפול. אתה טעית במספר, אבל אתה יכול למסור למי שאתה רוצה, אתה לא הגעת לאדם הנכון. עד הערב. אני לא מקשיב מה אני אומר לך. אתה זוכר שיש לך אצלי איזה צ'ק קטן? לי אין שום צ'קים, אני לא משתמש בצ'קים. על מי אני מדבר? מדבר סלבדור. אני לא מכיר אבל אף אחד ששמו סלבדור. אז אני מודיע לך מותק שאם עד הערב אני לא מקבל את הכסף במזומן, אני מוסר את זה לטיפול. את מי אתה מחפש? אתה יכול להגיד 10 פעמים עד הערב, אתה טעית במספר. שלום לך חביבי. שלום שלום.